מסכת יומא דף י', אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף י' עמוד א', שורה שנייה באמצע השורה, ופרסאי מנלן דמייפת קאתי. שורה נלמד לנו נשמת רחל בת סעדה, רחל בת לאתאוס, אברהם מזריף, אברהם נשמת מסתר, מרדכי חייל בן באיה, שלמה בן עתקה, מיכאל בן שרה, שרה בת פרידה ומנשה בן נקניה, שורה השם תניחם מגן הדף, רפואה שלמה, רפואה דנה ורד גובלה, אורח חיה בת גולדדיצה, שלמה בן אסתר, מלכה בת לאה, משה נסים בן רחל, סמדר בת רחל, אהרון חננה בן לאה, חיים אדמון בן רחל, טוביה בן רחל, משה בן מחנה דבורה, יהודה בן מחנה דבורה, יעקב בן רחל, שמעון בן רחל, מירב בת רחל, ז'יזל בת סעדה, איילה בת סעדה, אריק בן יפה בסו, דניאל עזרא בן שרון, וברוריה בת חנה, תמר בת חביבה, ננו בת ברהנה, דוד בן אברהם, מרדכי בן ימין בן שרה, ומרים אליס בת שמחה סופי, רפואה שלמה, רפואת הנב ועד הגוף, זיבור הגון, עקיבא דוב בן רבקה, שברוך השם יתרס, אבל מקווה שכבר יתחתן בקרוב. חגי בן מלכה, דניאל בן ממי, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל, יהודה בן מיכל, דבורה. אברהם בן מטר, חמים בן אורס, סוב בן צייניש, עודד בן פנטנש, תשבי יהודה בן תמר שמחה, שמעון בן מרב רבקה, ליאור בן ברכה, ציון בן הצדה, משה בן ממי, צבי נתן בן חנה איתה, דוד בן קסאי, יקיר בן ממי, לאה בת ברכה, ודרו בן ענת, ואליהו בן גילה. זיבור הגון במהרה בימינו, אמן. טוב, אנחנו למדנו שרבי יוחנן אמר לרפש תקיש, שאל תחשוב שבגלל שלא עלו כולם בימי עזרא, אז לא נתלה מאיתנו רוח הקודש, הכוונה את הנבואה. אלא למה ניתן מנו את הנבואה? כי כתוב יפת אלוקים ליפת, וישכון בועלי שם. זאת אומרת שאין החינם יפת יזכו לבני בית, את בית המקדש. אבל מתי תהיה שכינה, דהיינו רוח הקודש? זה יהיה רק בועלי שם, הכוונה בית מקדש של שלמה המלך. מי זה יפת? יפת זה פרס. אומרת הגמרא, ופרסאי מנלן דמייפת קאתו. מאיפה יודעים שפרסאים הגיעו מיפת? תכתיב, אומרת הגמרא, כתוב בני יפת. עכשיו אנחנו חוזרים בחזרה לחומש בראשית. גומר ומגוג, מדי ויוון ותובל, משך ותירץ. אומרת הגמרא, גומר זה גרמניה, והגאון מבין לגורא זה גרמניה. אבל אי אפשר להגיד שזה גרמניה, כמו שהגמרא אומרת במסכת חגיגה, שהגמרא אומרת שגרמניה של אדום. אז אדום זה בעצם הגיע משם. וכאן הגרמניה הזאת זה מגיע מיפת, כי אדום בעצם זה עשב, עשב עמלק זה משפחה שלנו בעצם. אז הם מגיעים אותו מקום בעצם. אז זה גרמניה, זה אמור להיות גרמניה אחרת, לא יודע מה להגיד לכם. אומרת הגמרא, מגוג זה קנדיה, מגוג זה קנדיה, קנדיה רוצים להגיד שזה קריטים. זה איפה זה קריטים? באמת אני לא יודע איפה זה קריטים גם כן, זה משהו בדיית טורקיה ככה, יוון. מדי זה מקדוניה, ימן כמשמעו, מדי זה נקרא מקדוניה, מזה א', מדי כמשמעו ויוון זו מקדוניה, יש את הגרסה של הבח, כי בעצם מקדוניה זה סוג של יוון. למה? כי אלכסנדר מוקדון, אנחנו יודעים שהוא יגיע ממקדוניה. אז לכן אז הוא רוצה להגיד מדי כמשמעו ומקדוניה זה יוון, זה ככה גרסת הבח. תובל זה בית אונייקי, בית אונייקי אנחנו ראינו מסכת עבודה זרה, זה גבינות בית אונייקי, זה שם של מקום, לא יודע איפה זה. משך זה מוסיה ותירס פליגה ברב סימאי ורבנן. ואמרה לרב סימון ורבנן, אחד אמר, זו בית תרייקי, שגם אגב בית תרייקי מובא בגמרא במסכת טרקי, זה אולי טורקיה יכול להיות. ואחד אמר, זו פרס, אז עליה בדמנדה אמר, אז זה פרס, תניה רב יוסף, תירס זה פרס. אז אם כן אתה רואה לי מכאן, שתירס זה פרס, ואם כן פרס מגיע מיפת, ואתם יודעים שפרסים, דרייבש, שאומנם הוא היה עמדי, אבל הוא בנה את בית המקדש, אז אתה רואה שיפת בונה את בית המקדש, כך ראינו לפי ההיסטוריה. עכשיו, מכיוון שהתחלנו להיכנס לפסוקים האלה, אז אנחנו ממשיכים הלאה לדבר על כל מיני, אנחנו ממשיכים לדבר על כל מיני שמות שדומים אחד, זאת אומרת, כל מיני מקומות ושמות שגם הם דומים אחד לשני. אנחנו ראינו בספר בראשית, ובני כוש, סבא וחבילה וסבתא ורעמה וסבתך ובני רמש ועוד עדן. אומרת לגמרי, מה זה סבתא ורעמה וסבתך? אז בעצם מה זה סבתא וסבתך? תני רבי יוסף, סקיסטן גבייתא וסקיסטן בריאתא. החבר'ה, זה שקראו לו סבתא וזה שקראו לו סבתך, הם באמת היו שתי אחים שהם היו מגיעים, הגיעו לגור, ואחד מהם זה נקרא סקיסטון, זה סקסוניה אני חושב, סקסוניה זה באזור גרמניה אני חושב, באזור באזור. אז עכשיו סקיסטון גבייתא, הפנימית והחיצונית. אומרת הגמרא, ככה הם זה שתי אחים שבאו לגור שם, ולאט לאט נבנו שם הערים. יש את העיר פנימית ויש את העיר שמקיפה אותה החיצונית. אומרת הגמרא, בין אחד אל אחד המאה פרסה, בין אחד לשני יש 100 פרסאות. כל פרסה זה 4 מיל, זה 4 קילומטר, זה 400 קילומטר. והיקפה עד בפרסה, היקף זה 1,000 פרסאות, דהיינו זה 4,000 מיל, זה בעצם 4,000 קילומטר.
עכשיו אנחנו עוברים לדבר לגבי נמרוד, שעדיין זה אותו מקום בספר בראשית. אומרת הגמרא, ותהי ראשית ממלכתו של בבל, וערך ועקד וחלנה. זה היה ראשית ממלכתו של נמרוד. אומרת הגמרא, בבל כמשמעה, זה היה המקום. ערך זה אורחיה, יש מקום שנקרא אורקה, אני לא יודע איפה זה. ועקד זה בשחר, בני בשחר זה על גבול ארץ ישראל, הגמרא אומרת שלחו לבני בשחר ללוי, כי למה, כשותמה, מת ביתו ושומה, כך אומרת הגמרא מסכת שבת ומבית. אומרת הגמרא, וקלנה זה נופר, זה נופר ננפה. אז אומרת, מן הארץ יצא אשור, הכוונה מהארץ הזאת יצא אשור. הפסוק אומר בעצם, אנחנו מדברים ככה, ותהי ראשית ממלכתו, וערך ועקד וחלנה בארץ שנר, מן הארץ יצא אשור, ואיבן את נינווה ואת רובות ואת עיר קלח. מסביר אז רש"י הקדוש, אשור, הוא לא רצה להיות בהצעת דור הפלגה ביחד עם נמרוד, נמרוד בקדוש ברוך הוא, אז הוא עזב. אומרת הגמרא, הוא עזב אשור. אשור אף על פי שהם הגיעו להחריב את בית המקדש, הם היו גם כן, כל אחד יש לו השקפת עולם של אלוקים. אומרת הגמרא, תנא רבי יוסף, אשור זה סילק. מה זה כשאני אומר אשור, אשור זה נקרא מקום סילק או סליק, לא יודע איפה זה. אומרת הגמרא, ואיבן את נינווה ואת רחובות ואת עיר ואת קלח. נינווה כמשמעו, רחובות עיר זו פרט, דמישן. פרט דמישן זה מה שנקרא רחובות עיר. וקלח זו פרט דבורסיף, שתי מקומות, פרט שנקרא במישן ופרט של בורסיף. כאן פרט עוברת בהרבה מקומות, זה האזורים שלה. ואת רסן בין נינווה ובין קלח, היא העיר הגדולה. נאמר ככה, היה לנו את רסן, שזה בין נינווה ובין קלח, זה העיר הגדולה. שואת הגמר, רסן זה אקסטיפון. רסן זה נקרא אקטיספון, שם מקום. ואומרת הגמרא, ונינווה, כמו שאנחנו אמרנו, שואת הגמר, היא העיר הגדולה, אני יודע אם נינווה העיר הגדולה, אם רסן העיר הגדולה. אומרת הגמרא, אני לא יודע, כשאני אומר את רסן בין נינווה ובין קלח היא עיר גדולה, לא יודע אם זה הולך על רסן או על נינווה. כשהוא אומר נינווה ונינווה את העיר גדולה לאלוקים, מאנחנו שלמים, הווה אומר נינווה היא עיר גדולה. זאת אומרת, מזה שהוא אומר שנינווה הייתה עיר גדולה לאלוקים, אז סימן שנינווה היא עיר גדולה. הכוונה עיר גדולה לאלוקים, הכוונה עיר שמפורסמת בגדלותה, דהיינו שהיא ממש גדולה. שאלות הספורט, אני לא מבין מה השאלה. למה אתה שואל אם כשאנחנו אומרים היא עיר גדולה, אולי תגיד אולי קלח זה עיר גדולה? כן, מה אנחנו אמרנו? אתה אמרת, אנחנו אמרנו את רסן, את רסן, בין נווה ובין קלח. היא העיר הגדולה, אולי היא העיר הגדולה, הולך הקלח. אז הוא אומר, לא. תדע לך דבר אחד, מכיוון שהוא גמר ואמר את קלח, אז, ואם אתה רוצה להגיד לי שקלח זה העיר הגדולה, אז זאת אומרת, קלח העיר הגדולה. כשאני אומר היא, אתה הולך על אחורה, מי היה העיר הגדולה לפני כן. אוקיי, אנחנו ראינו שבחברון נאמר שמה ואלו בנגב, שם מדובר לגבי המרגלים, כתוב ואלו בנגב ויבוא עד חרבון ושם אחימן ששייט ותלמה ילידי הענק וחברון שבע שנים נבנתה לפני צועה מצרים. אומרת הגמרא, מה זה ושם אחימן ששייט ותלמה ילידי הענק? תנא, אחימן מיומן שבאחים, לשון ימין. מה זה מיומן? הכוונה הוא היה הכי מקצועי כנראה הוא היה מיומן הכי האיש לוחמה הכי חזק שיש. ששי שמשים את הארץ כשחיתות. שחיתות הכוונה היא שהוא היה כל מקום שהוא היה דורך, הוא היה גורם להיות שקעים בפסיעות שלו. ותלמי שמשים את הארתמים תלמים. אגב, זה אותו עיקרון, רק כל אחד ואחד היה לו כנראה סגנון הליכה שונה. דבר אחר, אחימי בנה, אגב, אבך מוחק את הדבר אחר, זה לא צריך. אחימן בנה ענת, שישי בנה אלוש, ותלמי בנה תלבוש. מה זה ילידי הענק שמעניקים חמה בקומתן? מה הכוונה? מה זה ענק? ענק זה שרשרת. הם היו כאלה גבוהים שנראה כאילו השמש הולכת להם מסביב לראש, כאילו הראש יוצא באמצע השמש. אמרת הגמרא, אמר רבי שמעון לוי, אמר רבי, עתידו הרומי שתיפול בידי פרס. ועתיד לבוא רומי, הרי רומי החריבה את בית המקדש השני. עתיד שתיפול בידי פרס. אמרת הגמרא, השני אמר כתוב, לכן שמעו הצעת השם, אשר יעץ אל אדום, לא על אדום, אל אדום. הקדוש ברוך הוא יעץ אל אדום, שזה בעצם זה רומי. ומחשבותיו אשר חשב אל יושבי תימן, אם לא יסחבו צעירי הצון, אם לא ישים עליהם נוהם. אם לא ישים עליהם נוהם, לא ישים, זה ישים. לא, אם לא ישים עליהם את נוויהם. הכוונה היא כזאת, צעירי הצון יסחבו אותם, והנווה שלהם, המקום שהם גרו, יש שממה. אומרת הגמרא, אז אם כן, מי זה צעירי הצון? צעירי הצון זה בעצם, זה הפרסים, שהם יעלו על אדום, אומרת הגמרא, מעמד כפל רבא ברור לה, ממש מדעי צעירי הצון פרסו. מי אמר לך שפרץ? זה צעירי הצון. דכתיב כתוב, בחלום של דניאל, כתוב, האיל אשר ראית
ראית בעל הקרניים ומלכי מדי הפרס. נו, אז אתה מסתבך על החלום, אומרת הגמרא, אבל ויהיה מבן, דכתיב והצפיר, היה עוד חלום אחד, כתוב והצפיר, סליחה, זה באותו חלום, כתוב והצפיר והסעיר, צפיר זה והסעיר, מלך יוון, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, שזה גם כן היה צון, צפיר זה, סעיר זה בעצם העז. אומרת הגמרא, אז מי אמר לך שכתוב שמי שהיה לוקח אותם זה צעירה, צון יסחבו אותם, אולי זה לא הפרס, אלא יוון, אומרת הגמרא, כיסא להקרב, אז יוון, עתידים לכבוש את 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 את, את רומי שטיפול בידי הפרס. אומרת הגמרא, כיסא לקרחבים ובסור מרקי, אמרה קבי דאו מדי רבנן, אמר למאן דלא ידע פירושי קראי קראי מוטיף טיופתא לרבי. מה, איזה מין שאלות אתה שואל? אתה לא יודע איך לפרש את הפסוק, אתה מקשיב קושיות על רבי. מהי צעירי הצון? זוטרא דאחווי. מה זה צעירי הצון? זה האח הקטן שיש בין כולם. אומרת הגמרא, ואם כן, אומרת דתני רב יוסף, תירס, זה פרס. עכשיו שאנחנו מסתכלים לגבי בני יופת, גומר ומגוג מדע ויוון וטובל ומשך ותירס, תירס הוא מה? הוא הכי קטן. אז אם כן, מדובר שצעירי הצון, הכי קטנים שהם כולם. אומרת הגמרא, אמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן משום רבי יהודה ברבי אלעאי, עתידה רומי שתיפול בידי פרס, קל וחומר. אומרת הגמרא, זה שעתידה רומי שתיפול בידי פרס, קל וחומר. ומה המקדש ראשון שבנעו בני שם? ויחריבו כסדים, נפלו כסדים בידי הפרסים, הרי המקדש ראשון מבנה את זה שלמה המלך בני שם. מי החריב אותו? הכסדים. בכל אופן, מי כבש אותם? הפרסים. מקדש שני שבנעו הפרסים, ויחריבו רומים. מקדש שני שהפרסים בעצמם בנו את זה, ובאו הרומים והחריבו את זה. אין הדין שיפלו רומים ביד פרסים? אין הדין שהרומים יפלו בידיים של הפרסים, כי הרי הם בנו את זה לפחות. אז אם כן, אתה רואה לי מהקל בחומר הזה, רוצים להגיד שהרומים יפלו בידיים של הפרסים. אמר רב, עתידה פרש ליפול ביד רומי. רב אומר בדיוק ההפך. שפרס תיפול ביד רומי. שואלת הגמרא, אמרו לרב כהנא, אמרו לרב כהנא ורב אסי לרב, בנויה ביד סתורה? מה, אתה תיקח אלה שבנו את בית המקדש, תפיל אותם בידיים של אלה שסתרו את בית המקדש? אמר לו, אין גזירת מלך הוא. דבר ראשון זה גזירת הקדוש, הקדוש ברוך הוא עושה את זה. איקא דאמרי, אמר אינו נמי הקסתרי בקנישתא. הם גם כן היו סותרים בתי כנסיות, ועוד רגע נסביר את זה. תנא נמי אחי, ראינו ברייתא שאומרת, עתידה פרש ליפול בידי רומי, חד דסתרי בני קנישתא, ועוד גזירת מלך הוא שיפלו בונים ביד סותרים. עכשיו שימו לב, מה המיוחד שבדבר הזה? מסביר בעל העיון יעקב, אם אני לא טועה, אומר ככה. הרי בעצם גם כשהוא בנה את בית המקדש, הוא ביקש שיבנו שלוש שורות של אבן ושורה אחת של עץ. הוא אמר כמובן שיהיה דקורטיבי והכל. אבל המטרה שלו הייתה שכשהוא ירצה להחריב את בית המקדש, שתמיד יוכלו לשרוף את זה, תמיד יהיה בין האבנים יהיה עצים. אז אתה מדליק את העצים האלה ואז כל האבנים מתמוטטות. בעצם זה מה שהוא עשה. אמרת הגמרא, אמר דאמר רב יהודה אמר רב, דאמר רב יהודה אמר רב, אין בית דוד בת שפשוט נחות רומי הרשעה בכל העולם. כולו. בכל העולם. כולו תשעה חודשים שנאמר, לכן נתנם עד את יולדה, ילדה, ויתר אחד בשבון הבני ישראל. זאת אומרת, קודם כל הם השלטו אבסולוטית רומי בכל העולם, ויתר אחד בשבון על בוני ישראל. מי זה בעצם רומי? רומי זה אדום. אדום הוא זה אמריקה היום, לך תדע אם זה אמריקה או שזה... אולי זה רוסיה? לא יודע. אומרת הגמרא, תנו רבנן, כל הלשכות שהיו במקדש לא היה להם מזוזה חוץ מלשכת פרברים שהיה בה בית דירה לכהן גדול. אז דבר ראשון, כל הלשכות שהיו במקדש לא היה בזה מזוזה. חוץ מלשכת פרברים שהיה בה בית דירה לכהן גדול, אז אם כן היה בזה מזוזה, זה הבית דירה שצריך. מה ההגדרות של בית דירה? עוד נראה את זה גם בדף י' וגם בדף י' בעזרת השם. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה, והלא כמה לשכות היו במקדש? ושהיו, שהיה להם בית דירה, ולא היה להם מזוזה. אומרת הגמרא, הרי הרבה לשכות שהיה במקדש שלא היה בהם מזוזה. מסביר הזה הרשב"א, מסביר הזה רש"י הקדוש, למה לא היה בזה מזוזה, ואף על פי שהיו אנשים שומרים בבית המקדש, והם היו ישנים שם, בכל אופן היה מזוזה. אלא אומרת הגמרא, לשכת פרדין גזרה איתה, אלא לשכת פרדין גזרה איתה, יוצא לנו מככה, לפי תנא קמא, לשכת פרדין חייבת במזוזה. כל שאר הלשכות שישנים שם השומרים לא חייבים במזוזה. אבל על אימא דשיטת רבי יהודה, גם לשכת פרדרין לא צריכה מזוזה. רק מה זה גזרה אותו? עשו איזה גזרה מיוחדת. אומרת הגמרא, מה הייתה עמד רבי יהודה? מה הטעם של רבי יהודה שזה גזרה מיוחדת? אומרת הגמרא, אמר רבה, כסבא רבי יהודה, כל בית שנסו לימות החמה ולמדות הגשמים, אין לו בית. אומרת הגמרא, הוא סובר, מה זה נקרא בית? על מזוזות ביתך, שזה עשוי גם לקיץ וגם לחורף. אבל אם זה לא עשוי גם לקיץ וגם לחורף, זה לא נקרא בית. שואלת הגמרא, למה לא?
הייתי באבי והקתי והקיתי בית החורף על בית הקיץ. והפסוק הזה בעצם שמדובר שם, מדובר שם בעמוס, ועבדו בתי השם וספו בתים רבים, נו השם שמדובר שם לגבי החורבן. אומרת הגמרא, לא, אומרת הגמרא, אז אם כן, אמר לבית חורף ובית קיץ יקרה, בית סתם לא יקרה, נכון? בית קיץ ובית חורף נקרא בית קיץ. אל תגיד לי זה נקרא בית, זה לא נקרא בית. כשאני אומר בית סתם, אני מתכוון לבית של גם לימות החמה, לימות הגשמים. כמו שאנחנו אומרים, לא תיבא שאת נז צמר ופישנית, שואלת הגמרא, והרי יש גם צמר גמלים. אומרת הגמרא, כן, אבל צמר גמלים לא נקרא צמר, נקרא צמר גמלים. כשאני אומר סתם צמר, זה צמר רחלים. אומרת הגמרא, הייתי והבאי, מקשה הגמרא, סוכות החג בחג, מה הדין לגבי סוכת החג בחג? רבי יהודה מחייב וחמים פותרים. עלי בדי רבי יהודה, הוא מחייב במזוזה. סליחה, לא מדובר שם במזוזה, סליחה, טעית. העיקר הסוגיה, זה גם מדובר לגבי מזוזה, אבל בעיקר מדובר לגבי מעשר, ונסביר את זה עוד רגע. וחכמים פותרים לגבי מעשר. מה הכוונה? כשאני מדבר לגבי מעשר, זה העיקר. דבר, הפירות לא חייבים מעשר עד שיראו את פני הבית. יש צריך שיתמרח ויראו את פני הבית, נכון? מה קורה אם הוא לא ראה את פני הבית? אז הוא לא חייב במעשר מדאורייתא. עכשיו, אם אתה אומר לי שהסוכה, שהבאת פירות לתוך הסוכה, אז הם מתחייבים במעשר. למה? כי הם כבר ראו את פני הבית. עלי בדי רבי יהודה. חייב, זה נקרא ראה פני הבית, עלי בדי רבנן. לא ראה, לא, לא ראה פני הבית. אמרת הגמרא, שימו לב, אל תשכח שרבי דבר רבנן, מה רבי דבר סובר? רבי דבר סובר לגבי הלשכות. עלי בדי רבנן, כל הלשכות פטורים ממזוזות. עלי בדי רבי יהודה, לשכת פרדים, רק חייבת. אבל כל השאר פטורים גם כן. אמרת הגמרא, וחמים פותרים, אז סוכות החג בחג רבי דבר מחייב לגבי מעשה, וחמים פותרים. ותני עלה. רב יהודה מחייב בעירוב במזוזה, רבי יהודה מחייב בעירוב ובמזוזה ובמעשר. הכוונה היא כזאת, מה שרבי יהודה מחייב, הכוונה בעירוב. זאת אומרת שאם יש לי סוכה בסוכות בחצר ועושים עירוב חצרות, אז כל בית ובית צריך להשתתף, ואני עכשיו גר בסוכה, אז צריך לעשות את העירוב חצרות מהחצר, מהסוכה שלי. אותו דבר גם כן לגבי מזוזה, ואותו דבר גם כן לגבי מעשרות, שאם נכנסתי את הפירות פנימה, אז אני נקרא רואה פני הבית. אומרת הגמרא, אז אם כן אתה רואה לי מכאן שמה רבי יהודה אומר שמחייב במעשר, או סליחה, שמחייב במעשר ומחייב במזוזה, וכי תאמר מדי רבנן, אם תרצה להגיד לי שמה שאומר זה מדי רבנן, נו, בשלמי רוב המזוזה היא כלמר מדי רבנן, לגבי רוב המזוזה אתה יכול להגיד מדי רבנן, ואין לו מעשר, מי כלמר מדי רבנן, וכי תרצה להגיד לי שאתה מחייב את הפירות האלה מדי רבנן, דיל מה אתה לפרוש, הם נחייב לפתור, מפתור על החיוב. הרי אם אתה תחייב אותי במעשר מדי רבנן, אתה יודע מה יקרה? אני אביא את זה, אגיד לך, חבר'ה, אתה חייב במעשר. אני חייב במעשר, אין בעיה. אני אביא פירות מהבית, שם טבל, ויפריש מהפירות של הבית על הפירות האלה, או אם הפירות האלה פחות טובים מאלה, אז אני אפריש מהפירות האלה לפירות מהבית. ואז, בעצם, זה פטור מדאורייתא, זה חייב מדאורייתא, אי אפשר להפריש את זה מאחד על השני. אומרת הגמרא, אז בדבר כזה, זה רבנן עלולים להגיע לידי תקלה. אלא אומרת הגמרא, אמר רבי, אז יוצא לנו מכאן ככה, יוצא לנו מכאן שורה תחתונה. שרבי יהודה ורבנה, חכמים לגבי לשעת פלדרים פטור מזוזה, אני בדי רבי יהודה חייב במזוזה משום גזירה דה רבנן, אבל סוכה חייבת במזוזה, משמע מכאן כאילו אורה מדאורייתא יותר מזה, למה? כמו שאתה רואה שחייב במעשר מדאורייתא, אותו דבר זה גם חייב, ותחליט, אם זה לא, לא, לא בית שעשוי לימי קיץ או למות החורף, אז גם סוכה לא עשויה גם במות הקיץ ולמות החורף, למה חייב במזוזה? אומרת הגמרא, אלא אמר הבאי, אומר הבאי שבאמת ככה, בשבעה בכולם על פליגי דמחייבה. הכוונה, מדובר כאן לגבי שבעת הימים שהכהן הגדול נמצא בלשכת פלדרין, זה כמו סוכה, הוא חייב. ולא רק מדי רבנן, אפילו מדי רייתא לכאורה, כמו שאנחנו אמרנו. כי פליגי בשאר ימות השנה. כל המחלוקת שלהם לגבי שאר ימות השנה, והכוונה היא כזאת. רבנן סבר גזרין שאר ימות השנה עתו שבעה. עלי בדי רבנן הם אמרו, כל השנה תשאיר מזוזה משום השבעת ימים האלה. נכון, ורבי יהודה סבר, לא גוזרים, אני בדי רבי יהודה סבר שלא גוזרים, רק לשכת פלדרים בשעה מאות השנה. היה לזה מזוזה כדי שתהיה מוחזקת, כמו בית דירה גמורה, כן? כמו שאנחנו נראה שלא יגידו על הכהן בשעת ההפרשה שהוא נמצא בבית האסורים, כמו שנראה לקמן. אז זה יראה מזוזה, זה בית האסורים אין לזה מזוזה כמו שנראה לקמן. שואלת הגמרא, אמר לרבה והיה סוכת החג בחג קטני, שואלת השואל רבה, והרי סוכת החג בחג ובזה רבנן פותרים, משמע מכאן, שבן בשבעת הימים היא כמנדפטרה, זאת אומרת ככה, מה אתה אומר לי? אתה רוצה להגיד לי שלפי כולה על מה? בשבעת ימים החייב, שבעת ימים, למה חשבת אתם חייב? הנה, סוכת החג בחג,
אנחנו אמרנו שיהיה לכאורה, אני בדי רבן פטור, אני בדי רבי יהודה חייב, מה מכאן שאפילו סוכה רק בחג, יש מן דאמר שאומר שפטור. אומרת הגמרא, אלא אמר רבא בשאר ימות השנה כולם בגד הפטורה, באמת, הם סוברים שבשאר ימות השנה ודאי פטורה. כיבי להם בשבעה. הכוונה היא כזאת, בשבעת הימים שיש כת פנדרין, זה המחלוקת רבנן ורבי יהודה. אז יוצא לנו מכאן, בשבעת ימי הימים שנמצא שם הכהן הגדול, מחלוקת רבנן ורבי יהודה, שאני בדי רבן פטור, אני בדי רבי יהודה חייב, ובשאר הימים ודאי שיהיה פטור. והגמרא מסביר. וצוקת טעם מלכות ולשכת טעם מלכות. הטעם שהמחלוקת שלהם בסוכה ובלשכה זה שתי מחלוקות שונים. סוכת טעם מלכות, רבי יהודה לטעם הדעה, מה סוכה דירת קבע בעינן. הוא מחייב במזוזה. סוכה זה בכיוון שאני בדי שיטת רבי יהודה צריך להיות סוכה שהיא דירת קבע. איפה ראינו את זה? במשנה הראשונה במסכת סוכה כתוב שרבי יהודה מכשיר סוכה שהיא למעלה מ-20 אמה. למה? כי הסוכה יכולה להיות דירת קבע. אומרת הגמרא, אז אליבא דרבי יהודה סוכה דירת קבע, לכן שים מזוזה. אליבא דרבנן סוכה דירת ארעי, לכן אל תשים מזוזה. ורבנן לטעמה יודע מה סוכה דירת ארעי בעינן, ולא מחייב במזוזה. אם זה דירת ארעי, זה מחסן כזה, זה משהו שאתה, זה נקרא דירת ארעי, זה בסדר גמור. ולשכה, מה הדין? לשכה טעמה לחוד. רבנן סבר דירה בעל כוחה שמדירה. אליבא דרבנן, זה שהוא מחויב לגור שם, זה בעל כוחו. בכל אופן זה נקרא דירה. רבי דסבר, דירה בעל כוחה, לא שמדירה. אליבא דרבי יהודה, זה אפשר מחייב או לא? אז זה לא נקרא דירה, מדירה בנן אתה כאילו לשלם בו כאן גדול חבוש בבית האסורים. אומרת הגמרא, מדירה בנן גזרו שיהיה חייב בסוכה, במזוזה. למה? כדי שלא יגידו שהוא חבוש בבית האסורים. אומרת הגמרא, מנתן אלה ידתנו רבנן כל השערים שהיו שם. לא היה למזוזה חוץ משער ניקנור שלפנים ממנו לשכת פרדרין. הכוונה היא כזאת, מי זה התנא שסובר שכל השערים שהיו שם לא היה למזוזה חוץ משער ניקנור. שער ניקנור זה השער המזרחי של עזרה, מה שנקרא. בתוך עזרת נשים, לפני עזרה שלפני ממנו לשכת פרדרין, זה כוונה, לשכת שער ניקנור, אתה נכנס ימינה, זה לשכת פרדרין. למה רבנני ולא רב יהודה? דהיינו שאתה כתוב שם, עלי בדי רבנן ולא רב יהודה, כי אנחנו אומרים רק שער ניקנור, ושער פרדרין אין לו, שער פרדרין הוא נמצא ממנו. אז פתאום מזוזה, אולי נגיד רבנן ורב יהודה, אתה כלומר לא. אומר, די רב יהודה, הגוף הגזירה, ואני נקים ונגזור גזירה לגזירה. אם זה הולך עלי בדי רב יהודה, הרי עצם העובדה ששער ניקנור זה עצמו גזירה, שצריך לשים שם מזוזה. ותעשה גם כן לשכת פלדרין, זה כבר יהיה גזרה לגזרה? אומרת הגמרא, לא, אפילו אתה אומר רבי יהודה, כול אחד הגזרת ההיא. אפילו אם תרצה להגיד עליי בדי רבי יהודה, זה כלול באותו גזרה. כי אם אתה תגיד לי שצריך לעשות רק בשער ניקנור ולא בשכת פלדרין, אז כאילו, זה בגזרה לגזרה. זאת אומרת, אתה חייב שיהיה הכל מזוזה, ובעצם שער ניקנור, למה אתה חייב בשער ניקנור מכיוון שמנו חסים את שער פלדרין? אז זאת אומרת, לשכת פלדרין אתה צריך. שער ניקנור גם אתה צריך, זאת גזירה בעצם, לכן אנחנו אמרנו את זה, שער ניקנור שמי נכנס לשכת פלדרין, לא יכול לומר לעולם, אמן ואמן. מצווה לאכול ולשתות הרבה בסעודה בערב יום הכיפורים, בין להתענות בערב יום הכיפורים, בין תענית תשובה, בין תענית חלום, ואף אם רוצה להתענות עד הסעודה המפסקת, אינו נכון. לעשות כן, ועיקר המצווה הוא רק ביום, אבל בלילה ערב יום הכיפורים אין מצווה לאכול. זאת אומרת, בעיקר מצווה זה בתת ביום לאכול, ערב יום כיפור. אבל בליל תת אין מצווה לאכול. ואם מעט מלימודו כדי שירבה באכילה, וכן אם מעט ממלאכתו כדי שירבה בסעודה, ולכן עושה מלאכה בערב יום הכיפורים, אין הוא רואה סימן ברכה לעולם מאותו מלאכה. גם נשים חייבות לאכול בערב יום הכיפורים, וגם חולה שאינו מתענה ביום הכיפורים, מחשש סכנה לחייו, צריך לאכול בערב יום הכיפורים, משום תעניתו בלילה לשעות. בעצם הוא אומר ככה, גם מי שבן אדם לא מתענה, לפחות תתענה שעה, שעתיים, תוכל לפני כן כדי להתכונן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.